סליחה, סליחה. ברוריה, חברות, אמנון, כבוד הרב, משטרת ישראל, קשישה זרה. אני הכינותי כמה מילים קצרות בכתב ידי על מנת לכבד את המעמד. ברוריה שלנו, כעת כשאימך אינה עוד עמדנו, ואת נותרת בודדה ועזובה, גלמודה ונידחת, יתומה יחידה בעולם אכזר. ברצוני שתדעי שאת לא לבד. אנו, חברותייך האוהבות, ואני בראשן, נהיה לך למשפחה שעבדה לך. מעטים הגיעו הנה היום להיפרד מהאישה היקרה הזאת, ואני אחת מהן. ולא רק משום חברותינו העמוקה ברוריה אני פה, אלא גם כחברת כנסת וסגנית שר בישראל. אני רואה לי לחובה אישית להוקיר כל נפש ונפש בארצנו הקטנטונת. כפי שנכתב בספר תהילים, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מה איתך? אתה לא אמור להיות שומר ישראל? זה אתה רודף נשים חפים מפשע? נעמי, אני מבין שלקבור אנשים זה לא מרגש אותך, ותכבדת המעמד. מה דבר עליי ככה? אתה שומע? אני יכולה להיות עם משלך. רבים שוכחים שכשאתה... זה אתה לא יודע עליי שום דבר. תתפלי כמה שאני יודע. לכן, אני כאן כדי להיפרט דמימך עד החץ פסקל, אישה יקרה. עלי לך שמיימה, נפש אצילה, ונופי בשלום על משכבך, שכן אנו שומרים פה על ארצך ועל ביתך, יקירתך. תודה רבה לך. תודה רבה.